אמרו לכו ונחידה מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד כי נועצו לב יחדיו עליך ברית יכרותו אנחנו זקוקים לתפילות שלכם שכל החטופים יחזרו בעזרת השם בקידוש השם בגבורה גדולה בהשמדת אויבינו ולא חלילה מתוך חילול השם עדי שלי שנהרגה בסדרות שהתנדבה למילואים חלמה להקים יישוב בשומרון אנחנו משפחה חזקה ועם חזק ואנחנו נמשיך וניישב את השומרון בזכות עדי ובזכות כל הצדיקים הפורום של ההורים השכולים ממשיכים להיאבק ולהגיד לכל הגורמים אנחנו שילמנו את המחיר הכבד אבל אנחנו גאים בו כי אנחנו עם ישראל ואנחנו נמשיך עד הניצחון קראנו לו אבי נתן אבינו שבשמיים נתן לנו מתנה ועכשיו שהמתנה שלנו גנוזה אי שם במעמקי עזה אנחנו מתפללים להשם כמו שחנה התפללה בשילו גם אנוכי השתלטיו להשם ובינתיים מושאל אצל השם אבל אנחנו מצפים שהשם יחזיר אותו ויחזיר את כולם הביתה בריאים ושלמים עם ישראל נמצא במערכה כבדה והיסטורית על עצם קיומו על החיים היהודיים שלנו בארץ ישראל ולא רק זה אלא על עצם קיומו של העולם כעולם תרבותי אנחנו עומדים כאן בקברו של יהושע בן נון בציונו של הרמטכ"ל היהודי הראשון של כובש הארץ ואנחנו אומרים הלא נעלה וירשנו את הארץ כי יכול נוכל אני מבקש להודות לחיילי צה"ל היקרים בפיקוד מרכז אוגדת איו"ש חטיבת אפרים גדוד 9221 בגב החיילים והחיילות היקרים שנמצאים כאן ואנחנו מתפללים להצלחתם המלאה ולחזרתם של החטופים בריאים ושלמים בעזרת השם כולנו עם אחד בכוח האחדות, בכוח האמונה, באגרוף ברזל עד לניצחון בעזרת השם מי יותר חור